האדמו"ר הזקן, דרר תרבן ישמו סיידן, מתלמידי המגיד הגדול ממזריץ', זכוסם יוגן עלינו ועל כל ישראל. ביום שכזה ודאי שראוי ונכון כי נתוועד כאן יחדיו ונשוחח אודות כך. אך עוד לפני שניגש אל השיחה המיוחדת, נפתח בניגון הבעל שם טוב, ומיד לאחריו אנחנו נשוט במנהרת הזמן, הן לניגוני היידיש והן כמובן לניגונים המושרים בלובביץ'. אם כן, אברהם פריד כאן באולפני קול ברמה למשדר מיוחד, ניגון הבעל שם טוב, כך גם נקרא שיר הנושא מתוך האלבום המשובח ניגון הבעל שם טוב, עיבוד ותזמור נהדר של המלחין, המעבד והמנצח מוישה לאופר. לנו לא נותר אלא לאחל לכם מאזיננו היקרים האזנה ערבה, מהנה ובעיקר מועילה. טוב, אגית הנחת. אגית הנחת, אגית נרב שבס. אגית נרב שבס. ביי ביי, איי ביי ביי, איי די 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 דם, איי די דם, דה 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 דם בם בם. הרבה זמן לא דיברתי איתך. זה עידן ועידנים, וברוך השם, אז ספרנו זה הולך אינטרסנטי מאוד לדיגה גשמה כזכן שאנחנו זוכים להיפגש כאן, להתוועד כאן, זו הגדרה נכונה ליל שישי, ערב שבס, כשכבר בבתים רבים כל כך כבר
מריחים את מאכלי השבת, ועובדים לחובת שבס, מתכוננים לחובת שבס. Catching schmecken den Schuh. Aber das schmeckt mir schon. Der Kegel, der Kegel. Oho. Wir stehen da bei der Bostefahrt eigen. Hat das Reis von Kirch. זה המקום שמיועד להכונס לחובת שבס קודש. כן. ועל רקע ההכנות הללו אנחנו מכאן זוכים לשבת יחדיו לפני חי אלול עם אלבום חדש שיוצא ממש בתאריך המיוחד הזה. אז אם אנחנו כבר הזכרנו את חי אלול, בו בכמה מילים למאזינים שפחות מכירים על היום הזה, על המיוחדות של היום הזה. חי אלול. הזכרת יוסי מקודם, אמרת הכל. יום הולדת שני המאורס הגדולים. כן, שני המאורס הגדולים. מה אפשר להוסיף? ודאי. איך היה העולם נראה? ללא אור החסידס. בלי האורות האלו. ודאי. כשאנחנו היום בחושך הכפול והמכופל, אבל ממש ברגעים האחרונים, לפני שאנחנו זוכים לראות את אורו של משיח, הרי תורת החסידות היא אורו של משיח. ודאי. ובזכות הפצת מיינוס החסידס, ואני חד משמעית אומר את זה בביטחון מלא, אנחנו יודעים מה הניגון פועל על לב היהודי. אז בזכות הזאת, ואין ספק שבזה אתה זוכה לשליחות עצומה, להפיץ את הניגון היהודי, את הניגון החסידי האמיתי, את הניגון החבדי, הניגונים הללו ביידיש, זה הויגן יידיש הרצר. קטונתי, אבל מעניין שגם הבעל שם טוב אמר על שירה, שלמעלה יש הרבה שערים. אמרה ידוע, אבל כדאי להגיד את זה שוב. ויש לכל שער מפתח. אבל כמו במלון, יש מפתח אחד שפותח את כל השערים. נכון? ודאי. זה נקרא master key, וזה שירה. שירה פותח את כל השערים למעלה. כל הדלתות. אז זה הכוח של שירה. גם האלטר רבי אמר, אמרה ידוע, שדיבור זה העט של הלב. נכון? ושירה העט של הנשמה. העט, כן? ככה? כן. אז מעניין ששניהם דיברו על כוח של שירה במילים נשגבים מאוד. דברים נפלאים. אז בהחלט יש קדושה, יש כוח בשירה. וגם אדם הראשון, לכו נרננו להשם, כבר התחיל עם רינה ושירה. נכון, בהחלט. אנחנו לקראת שבס קוידש, אז ודאי ש... בפרט לכובד שבס קוידש, זמירי שבס, זה הולך ביחד. זמירי שבס שכל כך מסוגלים, שמעתי מובא בספרים הקדושים, שצוזינגי זמירי שבס ברן שבסטיש, מסוגל מאוד, צום הרלך הקינדר, לשיר זמירות שבת. אם זה זמירות שבת, או ניגונים ליד השולחן, אבל זה ודאי נותן מימד אחר ומשמעות אחרת. אגב, נציין שבלובביץ' שרים בעיקר ניגונים, נכון? אותם ניגוני שבס ויום טב, כפי ששמעתי משמו של הרבה, של הלובביץ' הרבה, זכות סוגן אלינו, שבסידור האלטר רבה, בסידור הארי, אין את הזמיר השבס, כי הניגון הוא הרבה יותר גבוה מטקסט שהוא מוגבל למילים. נכון? בדיוק. חוץ מהזמר בשבוכין, הסדר וסודוסו, בני יכולו. כן. הזמר שחיבר האריזל בעצמו. נכון. אבל הניגונים, אותם ניגוני התוועדות, אותם ניגוני התעוררות וקות, הניגונים לשבס ויום טב, הם ניגונים כל כך גבוהים וכל כך עמוקים, שהיהודי, החסיד, יכול לעלות כל כך גבוה, אין משהו שמקביל אותו. הוא בעצם מנותק מכל המגבלה הזאת של מילים. אבל ודאי שבכל החסידי שקרייזנו ובכל קהילות ישראל להזמיר השבס, וגם אתם בבית. יוסי, אין הרבה אנשים שמבינים את זה, למה אצל חב"ד? לא שרים מה ידידס וכל מקדש. הרי כתוב זמירות שבת, זה... אבל כמו שאמרת, אצלנו שרים, בהחלט שרים זמירות. אבל לא עם הטקסטים שהזכרנו. יותר שירים, כמו שאמרת, בלי מילים. כן. כאילו, לתת יותר לנשמה, להביע את עצמה, בלי הגבול של המילים של זמירות שבת, שבהרבה מקומות כן שרים עם הטקסטים האלו. אבל זה גם עדר הויבנר זמן, כששרים החסידיש ניגן ליד שולחן שבת, זה מוסיף קדושה, מוסיף אור, מוסיף הרבה לסעודת שבת. אז שלא יהיה טעות שאנחנו כן שרים זמירות. ודאי.
אבל שירים חסידיים. ודאי. אגב, אתה בבית, כי הרי אנחנו גם, האלבום שהקלטתם ובו הזמירות מבית אבא, מזי זמירס, אתם מנחילים גם את הניגונים האלו לדור הבא? אז מעניין, אני חב"דניק, אז מעניין שאני מדבר משני הכיוונים. זהו, לכן אני שואל איך אתם נוהגים. אז זהו, אז אנחנו עושים את שניהם. כן. מזה ומזה אל תנחי אותך. זה. אצלנו בבית, כל המשפחה, כל האחים, בכל מקום שהם בעולם, שרים את כל מקדש, מה ידידס, כן. אז אולי המשפחה היחידה בלובביץ' שהילדים מכירים. יכול להיות, נכון. ועוד את הניגונים האלה, פינדהיים. יא. אתה אומר מה ידידס לכל מקדש, מניחו ושמחו, לחב"דניק, הוא מסתכל עליך, מה אתה מדבר? זה נכון. אבל אצלי בבית, אתה יכול להגיד לבן שלי הקטן, בורך הלליון, הוא ישאיר לך כל השיר בעל פה. וככה עם האקצנט הגליצאי. כן, בורך הלליון, אשנו סן... אצלנו זה טבעי, זה לא... כך דיברנו בבית. כן, ולצד הניגונים המיוחדים, ניגונים לשבס ויום טוב, אם כן, אנחנו ערב שבס ועם ניגונים שכאלו, אנחנו ברוך השם זוכים ממש בימים אלו, האלבום יצא היום, יום חמישי או יום רביעי כבר הגיע לחנויות. כן, ברוך השם. דרך אגב, יוסי, עוד נקודה. ודאי. אצלנו בבית, אחד מהשירים הכי אהובים, זה כוח סויב. באמת? כן. את זה לא ידעתי. עכשיו כולם יודעים. Das ist גורח יידיש. Das ist ein Geschmackenigen. מהיכן? זה אני לא מניח ששמעתם בבית אבא. אשתי אוהבת את זה מאוד. מאוד. אני לא יודע. בבית שלהם שר את הניגון? הילדים יודעים, אם רוצים לעשות אימא שמחה, זין כוח סויב. וחוץ מזה, גם שיר חסידי אצלנו, היא באה ממשפחת חריטונוב, שבחב"ד המלחינים הכי מפורסמים, רוב השירים של חב"ד של מאחים חריטונוב. נכון, רברן. רב שולדן, רב אברום, אז אצלנו שיר חסידי בשולחן, זה לוקח... אמת? כן, זה דבר חשוב ביותר. דבר חשוב ביותר. sagen הדבר תוירה וזינג החסידיש ניגן, זה חייבים. בלי זה אי אפשר ללכת לישון. יפה. אומר השבסטיש במשפחת פרידמן. זינגן את זה זוגן. ברוך השם, גלוב דם היה בשן. ברוך השם. אם כן, אז הכוח בחטא הניגון שבו פתחנו הוא דבר בעיתו. זה הזכרתי את זה, כן. ועכשיו שחיינו שזכיתי להוציא עוד דיסק לעולם. המחיה. זה המחיה. ממש המחיה. אלבום חדש, ואלבום שאני חיכיתי לו כל כך הרבה זמן. כן, נו. אבל ברוך השם זה הגיע. ברוך השם. ואנחנו, אם חיכינו לזה שנה וחצי, אנחנו כבר היינו שמחים כל כך לראות כאן את המלך המשיח, זן אזוי וני גווארט, ונשנזוי שנול גיקומן, אבל שהזמן יהיה כל כך קצר להמתין לחכות, כי כבר אין את הכוח לחכות. אנחנו, גם ישנה יצירה מיוחדת באלבום שעוסקת בעניין הזה, ואנחנו נגיע לכך בהמשך. אנחנו ככה אולי נזכור את האלבום ונשמע מתוכו, אבל לפניכן בכמה מילים על החיבור המיוחד שלך ליידיש, לשירי היידיש, ועל השירים שהמאזינים פחות או יותר שכתבת, אנחנו את הדרך, ותוך כמה משפטים נגיע אל חיה, אלבומו החדש המושקע והאיכותי מאוד של אברהם פריד, שכבר בחנו את התקליטים, ומתוך האזנה המעמיקה לאלבום אני יכול לומר לכם בוודאות, הסאונד המשובח של האלבום הזה, ובכלל, האלבומים הללו אני חייב לציין, מי שמקסס אותו הוא אלי לישינסקי, נכון? גאון הסאונד אני מגדיר אותו. כשאתה מאזין לאלבום שהוא ממקסס, הפער הוא כל כך ניכר בין זה לבין אלבום MP3 וכל מאמין בישין שמורידים, וזה כל כך רחוק, אני כבר מדבר מעבר לעניין של השקעה, מעבר לכל עניין אחר, פשוט טכנית חד משמעית. הסאונד של התקליט המקורי הוא חם כל כך, הוא אמיתי ומיוחד. נקי וטהור וטוב לאוזן. חד משמעית, שפשוט מחר, יום שישי, ערב שבס, באמת אלבום שיכין אותנו הן לשבס קודש והן לימים האלו, לקראת The Heilige Tag, או ששון יום הקודש יום כיפר, באמת האלבום האידיאלי. אם כן, אנחנו נחזור לתחילת הדרך, שירת יידיש. ממתי היידיש בחיים שלך, בחיים שלכם, תופסת מקום? יידיש, דיברנו יידיש בבית, כשהייתי
היינו ילדים, דיברנו רק יידיש בבית. אבא, עם אמא. האחים, כן, עם האחים והאחות, לצערנו מדברים אנגלית. כן. Aber בבית כשהיינו צעירים, דיברנו יידיש, אז אוהו. für mich יידיש ist nicht, זה לא שפה זרה, חס ושלום. אוהו. ובפרט שעשיתי את הסדרה של שירי יום טוב ארליך, נכון. וגם כתבת כמה שירים ביידיש, ועל זה אני בכל זאת, אם אנחנו כבר, פעם אחת להבין, השיר תתניו, שיר שזכית, והוא עד לעצם היום הזה, הוא קלאסיקה, הוא שיר שמתרפקים עליו כל כך הרבה יהודים. אתה יכול לשתף אותנו מתי, איך כתבת, הרעיון לחבר אותו? אני לא יודע מתי גיליתי שיש לי, היה פשוט עניין של בר כוכך, היה לי מנגינה, דרך אגב זה שיר של חריטונוב, זה יעל לתחנוננו, שרים ביום כיפור. זה נכון, אבל של חריטונוב, כי זה מעניין, כי שרים את המנגון הזה בקרלין, בסלונים, זאת אומרת בכל נקרא לזה הרוסי שרלית ושל חיידר זה של חריטונוב, אני לא זוכר אם זה אברהם חריטונוב או שולם, אבל זה בהחלט שיר של חריטונוב. וגם כי הנה ככה, סתם, אוקיי, זה גם חריטונוב. בכל אופן... מה הביא אותך לניגון הזה אז? בכתוב של מנגין, עוד לא... אני אהבתי את השיר הזה. אבל עוד לא הקלטת אז ניגוני חב"ד, היית בתחילת הדרך, למה פתאום ניגון ביידיש? חיפשנו כזה שיר בלדה, שיר שקט, שיר... דווקא רציתי להכניס שיר חב"ד. כן? כבר אז? כבר אז, מה אז? אני חב"דניק. אין ספק, אבל זה קרה רק בטוב של מונבו. זה היה דיסק שלישי, אז הגיע הזמן להכניס שיר חב"ד. אמת. אז אמרתי לעצמי, אוקיי, אולי לכתוב משהו ביידיש. ולפני זה, אני לא זוכר שכתבתי אף פעם משהו ביידיש. קשה לי לזכור דבר כזה. באנגלית כן? כן, מחנה קיץ הייתי כותב. באמת? כזה, מילים לשירים. זאת אומרת, חוש לחרוזים יש רק לך, או בכלל אצלכם בבית, חוש לגרמן לחרוזים? כן, לאמא. זיינגזנטן שטרק. כן. ימים ושנים. אמן. אז ישבתי, והתחלתי לכתוב. עלה לי רעיון, האמרה של הבא שם טוב. שכל יהודי הוא נחשב בעיני הקודש ברוך הוא כבן יחיד, שנולד לו לעת זקנתו. אז הבן יחיד, מייבשן זקן, יצא לי שיר, תתניו, וממש עד היום, כמו שאמרת, זה שיר קלאסי. ולא יכולת לצפות אז שאתה מקליט שיר? מה ידעתי אז? מה ידעתי? ואחרי זה, אם אני לא טועה, כמה שנים אחרי, גם כתבתי, מאוד כתבתי יוסי. הגות אבוך. לא. הגות אבוך לא כתבת יחד עם רבי יום טוב? כן, אבל הוא כתב רוב השיר. אני הוספתי פה ושם כמה מילים. אם כבר הזכרנו מה זה הוא כתב, אתה באת, הבאת את הניגון? כן, אולי כבר סיפרתי לך פעם שבהגות אבוך, אותו רעיון, היה לי המנגינה הזאת, ששיר מנדלוביץ', אז עבדתי איתו, הוא אמר לי, זה שיר טוב, שים על זה מילים, זה שיר טוב למלכה ומלכה. אגב, אני חייב, הניגון הזה, שרים אותו בבובב, והבובב הרב, סחי סגן אליינו ועל כל ישראל רב שלמה, שלמה בובב. כן, הכרתי אותו. כן, ודאי, הוא סיפר שהניגון הזה מיוחס, למורנו אב הקודש הרב רבר שמירי מנב. סחיסו יודעים. זה לא ידעתי. כן. זה לא ידעתי. כן. נו, אז יש לי שיר. אז זה גם ככה פילדרהיים. זאת אומרת... כן, שיר חסידי, זה ידעתי שזה שיר חסידי. כן, כן. אבל אני מנסה לכתוב, די. לא הצלחתי. לא ישנתי לילות. באמת? ממש ככה. הייתי בלחץ לגמור את השיר. ורצית אותו ביידיש. כן. זה היה רעיון, משהו ביידיש. היה לי עוד כמה קטעים כן מוכנים שכתבתי במשך השיר, אבל ההתחלה לא הצלחתי לפתוח איך פותחים את השיר. די. אז החלטתי, אני אלך למלך, המומחה הכי גדול, ונסעתי לוויליאמסבורג, לבית של יום טוב ארליך, עליו השלום, ואמרתי את הרעיון. אחרי כמה ימים הוא קורא לי, חזרתי לוויליאמסבורג, הוא מתחיל, הגות אבוך, מתברוכה, הצלוחה, יש... אמרתי לעצמי, אני עכשיו בגן עדן, איזה יופי, איזה יופי. אז הוא כתב, לא אמרתי לו שיש לי משהו כבר כתוב, אז הוא כתב כל השיר.
כאילו לכל קטע הוא כתב מילים. אוהו. אבל אחר כך אמרתי לו שאני אתקן פה ושם כמה דברים, הוספתי כמה דברים, למשל, יש לי כמה שורות, zu machen von der kleinen Welt, dir lo יסבורך ההיליגה. הוספתי כמה. זה הבנתי שכנראה זה גדנק ודרר שלך, שאתה הבאת. אבל nicht gedeiget. ודאי, שאתה כתבת את המילים. את המילים, nicht gedeiget. לרציטטיב שהוא בעצם, נכון, לרציטטיב שהוא מהבית. נכון, נכון, מה ידידס. מה ידידס, ופזמון שכתב יוסי גרין. בדיוק ככה. אז כבר התחלתי עם יידיש. נכון. אז הפעם חשבתי אחרי הדיסק, רצוננו לראות את מלכנו, אמרתי לעצמי, אוקיי, הגיע הזמן לעשות משהו שונה. אתה כבר הרבה שנים אבל תכננת להקליט את האלבום יידיש הזה, נכון? כן, כן. האמת, יוסי, שהיה על השולחן שני דברים שהתחלתי לעבוד. או היידיש, או הדיסק בעברית. וכנראה שהיידיש ניצח. כן. הדיסק הישראלי עוד חסר כמה שירים. אז בשבילי היידיש, אני מרגיש שאני מבטא את עצמי הרבה יותר טוב ביידיש משפה אחרת. זה מזכיר לי את הסיפור. גם יותר טוב מאנגלית? או שכאן זה... אבל יש חן ביידיש, יש גשמק ביידיש, יש כזה... מזכיר לי הסיפור שהיה חסיד, כשהיה מתפלל, אחרי כל מילה, הוא היה מתרגם את המילה ליידיש. ברוך גבנשט, אתה, דו, השם, גוד. הוא עשה את זה אפילו אחרי ברוך שאומר. שאלו אותו, מה ההתר לתרגם מהלשון קודש ליידיש אחרי ברוך שאומר, אסור להפסיק. אז הוא אמר, סליחה, אני יודע, אבל מה אני יצא הורה פשטית בסר auf יידיש? גוט. אוי, יצא הורה, ואת מנוח... עוד ניגע בזה ועוד נטפל בו, אז אוי וסודר וצוזיין. אז אני מרגיש שביידיש, זה לא צריך הרי, זה גנצן אנדרש, זה אומר משהו... זה אמיתי, זה כל כך עמוק. נכון, יש כזה צליל, יש כזה גשאגר. היידיש הטעם, נו, היידיש הטעם. כן, יהודים דיברו בשפה הזו, וצדיקים דורי דורות, שכל כך יצקו לתוך היידיש. נכון. אז ברוך השם, אז התחלתי לחשוב מה נעשה, מה נעשה פה ביידיש. יידיש האוצריס כבר עשיתי כמה, וחשבתי גם, אם אני כבר אעשה יידיש, שלא יהיה אוצרות יהודיים, משהו אחר. זה עוד יקרה בעתיד, או שזה סיים? יכול להיות, בהחלט, יכול להיות. אני חושב שאני עוד יכול, יש עוד חומר למלא דיסק שלם, כן, לא חסר לו חומר. אבל חשבתי, משהו אחר, יש לי שירים שאני זוכר כשהייתי ילד, וכמה שירים שאהבתי, חשבתי, אני אולי גם יכתוב משהו חדש, אני אלך גם לחדש שירים ביידיש. למה לא לחדש? למה לא לכתוב שירים ביידיש? נאי זכן. שהם באותו אווירה ובאותו טעם של האלטר פצעתי שזכן ברובם, וגם, זה לא פסול לומר, גם לקרוץ ולפנות לקהל הצעיר יותר. נכון. עם מוזיקה שתדבר עליהם. זה מאוד חשוב, מאוד חשוב. כאילו, לא ללכת אחורה לפני 70 שנה. לעשות יידיש, אבל... איך אומרים, טרי? כן, פריש. פריש, שזה ישמע כמו... טרי, רענן. תשניים גימל, שישמע... זאת אומרת, מצד אחד אתה כן משמר את האלטר טעם כמו שצריך. אז ישנם ניגונים כאלו, וישנם ניגונים כאלו. אני מניח שכשנעסוק ביידיש אויצרס, אז ודאי שזה כמו שזה צריך להישמע. כן, אבל זה היה ישן, זה היה דברים ישנים, נכון? נכון, אז... אבל פה היה... נכון. הכיוון היה יין... ישן ושקן חדש. שזה אגב הכיוון שאתה הולך איתו גם בתקליטים של לובביץ' או בתקליטים של ניגוני חב"ד אתה יותר... לא, שם אני שומר יותר על שם אני מקפיד לא לצאת מהגבולות. כי הניגונים זה ניגונים קדושים כל כך שלא אנחנו... עם זה אפשר להתחיל. ודאי. עם זה לא נוגעים. כן, כן. אבל ביידיש, אז חשבתי, יש פה דברים, אפשר לעשות פה דברים טובים. והתחלתי לעבוד, אספתי פה שיר, הלכתי למלחינים עם טקסטים, ויצא שירים חדשים. רוב השירים של הדיסק זה שירים חדשים. לא יאומן. ברוך השם. שירים עצומים כל כך. כן, כן. אז הנה, זה נגמר. נכון, ברוך השם. יצא לאור, ויש פה דברים שאפשר לרקוד איתם,
אפשר לבכות. אמת. יש פה סיפורים סיפור על הבדיצ'בר, סחוס היוגן עלינו, יש פה 13 שירים, אז בטח יש ממה לבחור. אלבום כל כך מגוון, כל כך מרתק. אז ברשותך באמת בואו ונכיר את האלבום הזה יותר לעומק, נלמד אותו, ובאמת צריך ללמוד אותו עם דף הסדר, צריך להאזין, להקשיב, להרגיש את האלבום הזה. כי זה לא אלבום של שמיעה אחת ככה, גיינדיג או פונדיג, או כאילו תוך כדי הליכה, תוך כדי נסיעה, זה אלבום שדורש איזשהו ריכוז, איזושהי הקשבה והפנמה של מסרים, של תוכן, של אמירה. נכון, לא כל שיר. נכון, לא כל שיר. אני חושב שזה מאוד כבד שכל שיר יהיה מסכת שלמה. כן, כן, כן. הקהל ישתגע. נכון. אבל יש בהחלט שירים שצריכים, בדף הסדר הדן, שצריכים שזה ייכנס לתוך הלב, ושם זה יפעול דברים נפלאים. יש גם שירים שאפשר לשמוע בשמיעה אחת ולרקוד. בהחלט, גם תוך כדי, הנה עכשיו, תוך כדי הבישולים לשבס קוידש, או תוך כדי, אתה יודע, ואנחנו אולי באמת נתחיל עם ניגון כזה, שיר שכבר יצא לרדיו לפני שבוע, ארויס ונגולס ארויס. בואו קצת נדבר על הלחן הזה, על השיר הנפלא הזה שגם פותח את האלבום. כן, לפני 3 שנים, 4 שנים, באיזה... זה קורה יוסי לפעמים בתוך התפילה, עולה לי רעיונות לשירים. זה לך מחשב הזו, זה סובך במדוונן. לא, אז הולכה. הלוואי. אז אני מתפלל לשמור את צייסנו והיינו לחיים טובים ולשלום. אז עלה לי רעיון, לשמור את צייסנו. זה יכול להיות לשמור את צייסנו מהבית, לבית כנסת, או לקנות לחם, אבל יכול גם להיות הפשט, לשמור את צייסנו כשאנחנו יוצאים מהגלות. שמור צייסנו וביינו, כאילו ותביא אותנו לחיים טובים ולשלום, זה עניין של גאולה. אז היה לי כזה, ארויס, פנגולס ארויס, קליינין גרויס, משהו מאוד פשוט. ונתתי את המילים, הרעיון לאליעזר קליש. אליעזר קליש הוא... שידוע לנו, ודאי. שהוא מוציא דברים יפהפיים. אין ספק. והנה, הוא חזר אליי, ישמעו צייסני, כזה שיר נחמד וקליל. שבגלל זה זכה, שזה השיר שפותח את כל הדיסק. זה ניגון עם כל כך הרבה שמחה, אבל זה גם תפילה. נכון, תפילה... אוי בשפר לייזן שיינויס, קליינין גרויס, ארויס, פנגולס, ארויס. כן, זה תפילה ובקשה מתוך שמחה. זה המיוחדות שבזה. יוסי, אני מרגיש שאחרי 2000 שנות של דמעות, זה לא הדרך. רק דרך שמחה. הדמעות כבר... אבל יש גם. עדיין אתה... עדיין יש דמעות, אבל אני מתחיל להרגיש... באמת? שצריכים לשיר על יציאת הגלות בשמחה. נכון, אבל אגב, דמעות וניגוני רגש הם שני דברים שונים. זאת אומרת, כמו שאומרים בחב"ד, או בכלל בהיכל הנגינה החסידי. כן, אני חושב שעכשיו למעלה השמחה ישפיע יותר אין ספק. מהדמעות והקרחצן לא יודע. כי ושמחו זה יצא. כי ושמחו זה יצא. חד משמעית. נכון, גייטמן ארויס וארויס, הלחן של רב אליעזר קליש מלחין, בעל מנהגן יוצר בחסד, אגב, נזכיר בנו של הרב שלוימי קליש, כל כך הרבה קלאסיקות שכתב רב אליעזר, ביניהם את זי מצליח, כולם מכירים, אבל אולי לא כולם יודעים שרב אליעזר כתב את הלחן הזה. אז הנה כאן, הלחן הנפלא הזה שוודאי יהפך לקלאסיקו על נכס ציון ברזל, הלחן שפותח את האלבום, עיבוד מוזיקלי מצוין של מנדי הרשקוביץ, תזמורת פריילך. המקהלה היא מקהלת שירה, נכון? ושנזכה ארויס פנגולס עוד לפני ראש השנה. אכן כך, ארויס, אברהם פריד מתוך המחיה, אלבום חדש שכבר בחנויות, הנה ברקע, הבה ונשמע. Sei seine Jibbeini lereim to yevim Yele shuloi me atu ve yadoilo Ishmo sei seine Jibbeini lereim to yevim Yele shuloi me atu ve yadoilo Ishmo sei seine Jibbeini lereim to yevim Yele shuloi me atu ve yadoilo Ishmo sei seine Jibbeini lereim to yevim Yele shuloi Arois, Fingulis, Arois, Oi beschefer leise Scheinois, kleine Gerois, Arois, Fingulis, Arois, Oi beschefer leise
sind schön Neues, kleinen Geräusch, Reus, Reus. Ai, oi, ai, nicht die sonst ist berengel, reib, oi, wie Mille, Schuloi. Oi, ai, nicht die sonst ist berengel, reib, oi, wie Mille, Schuloi. Ai, oi, ai, nicht die sonst ist berengel, reib, oi, wie Mille, Schuloi. Oi, ai, nicht die sonst ist berengel, reib, oi, wie Mille, Schuloi. Reus, Reus, fin Gullis, Reus. Oi, beschäfer, leise, schön Neues, kleinen Geräusch, Reus, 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 fin Gullis, Reus. Oi, beschäfer, leise, schön Neues, kleinen Geräusch, Reus, Reus. Seine Hilfe, ein Wille, rein, wo ihr will. Ihre Schuhe neu, ein Apfel, ein Neulam. Ich mache heute sein, dieser seine Hilfe, ein Wille, rein, wo ihr will. Ihre Schuhe neu, ein Apfel, ein Neulam. Arroz, fin Gullis, Arroz. Hoi, beschäfer, leise, sein Neues, kleine Geräusch. Arroz, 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 fin Gullis, Arroz. Hoi, beschäfer, leise, sein Neues, kleine Geräusch. Arroz, Arroz. Oi, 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 nicht die sonst ist berengel, rein, bei wie Mille, Schuloi. Oi, oi, nicht die sonst ist berengel, rein, bei wie Mille, Schuloi. Oi, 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 nicht die sonst ist berengel, rein, bei wie Mille, Schuloi. Oi, oi, nicht die sonst ist berengel, rein, bei wie Mille, Schuloi. Arroz, Arroz, fin Gullis, Arroz. Oi, beschäfer, leise, schön Neues, kleine Geräusch. Arroz, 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 fin Gullis, Arroz. Oi, beschäfer, leise, schön Neues, kleine Geräusch. Arroz, Arroz. Arroz, fin Gullis, Arroz. Oi, beschäfer, leise, schön Neues, kleine Geräusch. Arroz, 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 fin Gullis, Arroz. Oi, beschäfer, leise, schön Neues, kleine Geräusch. Arroz, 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 fin Gullis, Arroz. Oi, beschäfer, leise, schön Neues, kleine Geräusch. Arroz, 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 fin Gullis, Arroz. Oi, beschäfer, leise, schön Neues, kleine Geräusch. Arroz, Arroz. טוב יוסי, לא? ברוך השם, נשמע זה טוב. ממש חי את ה... איזה כן. יופי. זה לא יאומן, לא יאומן, ברוך השם. כזה שיר פשוט, אני די זלסטינס ברנגל לחיים טובים ולשולוי. איזה יופי. תשמע, וזה כל כך שמח, וההתפתחות שלו. כן, אפשר לתפוס את זה תוך שמיעה. מגיע את הרויסי נתנס, הוא מגיע את הרויסי פנגולס. ביחד. נכון, נכון, נכון. מתוך עיקוד אמיתי שמתרוממים טפח וטפחיים מעל לקרקע המציאות החולין של היום-יום, לקראת שבס קוידש. הלחן הנפלא הזה של רב לייזר קליש, העיבוד של מנדי הרשקוביץ, מקהלת שירה, וכמובן אברהם פריד בהגשה המושלמת שלו. ואנחנו, אם אנחנו כבר עוסקים בשמחה, ואנחנו עוסקים ביציאה מהגלות, אני אבקש לעבור ברשותך אל ניגון נוסף, מתוך האלבום המופלא הזה, אם כן תרצי עוד להוסיף משהו לגבי הניגון שפתחנו איתו, הרויס, או שאנחנו ישר נלך משמחה לשמחה. כבר יצאנו, הרויס. נכון, יצאנו מהגלות, ואם יצאנו, אז ועזר השם יסבורך בשנה הבאה, תשעה באב, יהיה מועד, זאת אומרת, זין היום טוב. אתה גדול. אתה רואה את הקשר, נו, אתה רואה? יש לך ריח הקודש. ממש, ברוך השם, כי הרי ישיבות עשר בתמוז יהיה היום טוב הראשון, תשעה באב יהיה היום טוב האחרון, הימים שביניהם, דדרי ואוכן בין המצורים יהיו חול המועד. חול המועד. ואנחנו אל ניגון מיוחד מאוד, אפרי לכם תשעה באב. תשמע, דוס איזה גדנק, זה דרהר, אני בפעם הראשונה קצת מוזר, אה? חייכתי, כן. בוא נגדיר, זה השמע יחלוף פה, נו? אפרי לכם תשעה באב. יו. נשמע מוזר. כן, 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 כן. וזה היום הכי קשה בשנה, והיום שאנחנו באמת ככה, זה יום הולדת המשיח, ואנחנו לקראת אחרי הצהריים כבר מתנחמים,
ומצפים ומייחלים שזו השנה האחרונה, שבאמת הכינס מזולשן זין אין שיימס דort, אבל בוא קצת נדבר על הניגון המיוחד הזה, לפני שנשמע אותו וגם נתרגם אותו כמובן למאזינים, אז קצת איך וכיצד נולד רעיון מיוחד כל כך ומקורי כל כך. יש פה חידוש. אני אף פעם לא הקלטתי שיר על ידי המלחין הזה שהלחין את הפרילך תשעה באב. אנחנו מכירים את השמות יוסי גרין ופינקי ובר ויצי וולדנר, כל הגדולים שבדורנו, אבל פתאום יש פה שיר שהלחין דוקטור הרב אברהם טברסקי מניו יורק, שדרך אגב, אנשים לא יודעים את זה, אבל הוא שהלחין, הושיעו השמחו, ובורך, כן. אז הוא מדבר, איך אומרים, הוא נואם, הוא נותן שיעורים, הוא אדם מפורסם בחו"ל. פגשתי אותו פעם באיזשהו אירוע, והוא אומר לי, אתה יודע, אני במשך השנים כתבתי הרבה שירים ביידיש. יושבת לי שירים. אתה מעוניין לשמוע מה יש לי? אמרתי, ודאי. אז הוא שלח לי קסטה עם כמה שירים, ואחד מהם מאוד אהבתי. נקרא הפרילכן תשעה באב. אז גם זה כבר חידוש. וואו. התחלתי לשמוע על השיר, והוא מתאר שם מה יהיה תשעה באב. בתגעין המקווה, בתונטין טלס ותפילין שחרס. כאילו הוא תיאר החג, משיח מאחר הסילוס יום הולדת, כמו שהזכרת, מדינגן מזל טוב. הם מתכוונים שנפרילכן תשעה באב. אז אמרתי לעצמי שהגיע הזמן שהשיר הזה יצא לאור, לעולם. וזה השיר השני בדיסק, אחרי הרויס, כאילו יצאנו מהגלות, אז תשעה באב, כמו שאמרת, יהיה חג. אז השיר השני שמופיע בדיסק. וואו. וכל קולו של השיר הוא לתאר את החג, של תשעה באב, במקום ללמוד על קמצא בר קמצא, ללמוד על היחס אל המשיחה, ומילצא דבדיחה. כאילו זה הפך את היום החשוך הזה ליום שכולו חג, יום שכולו שמח. וואו. זה חידוש נפלא. הפרילכן תשעה באב. מיינר דם צווייטן וצריך וינשן הפרילכן תשעה באב. המחייב. ממש זה גוואלדיק. וכשמחדשים חידוש כזה, אז אין לך בית מדרש בלא חידוש, ודאי שאנחנו גם משפיעים למעלה, באמת לזכות לזה. כשפועלים כאן דבר כזה ומקליטים ניגון כזה, ולזה אנחנו שואפים ולזה אנחנו מצפים, ואנחנו כבר מרגישים איך זה ייראה וישמע. כשמוישה רבינו נזכה לשמוע ממנו דברי תורה, ההר מקום, אנחנו נראה אותו כיצד עבוד בית המקדש, וכל אותן ישיבות, הרמב"ם. כן, אחר כך נלך לכמה שיעורים, פלפולים, רמב"ם ורייבד, והילל ושמאי. והוא מתאר את זה ממש בפני העיניים. עם אותה שמחה שתהיה בתשעה באב, אם זה בלילה, את הכינס, די, שמנו בשמש, אנחנו כבר... די עם הכינס. כן, ישעיהו יעלה בשבס חזון, כן, הוא יגיד חזון ישעיהו. בוא נגדל בתנועה של שמחת תורה, עם שמחת תורה, בוא נגדלתי ורממתי, אכן, גידלתי ורממתי, יכול זה האורז גנוני פונגולס. כברכתי ישיע. כברכתי ישיע, זה ממש... מעניין, יוסי, אתה יודע, זה לא ידעתי, אבל... באותו יום שחל יום ראשון של פסח, כן. באותו יום של שבוע, חל תשעה באב. לא ידעתי את זה. כשהתחלתי לשיר על תשעה באב, מישהו אמר לי, אתה יודע שתשעה באב יש כבר שם את הגאולה של פסח. כאילו זה חל באותו יום של שבוע. אז יש קשר בין היום הכי קשה עם היום החג, פסח, למען חירותנו. אז כמו שאמרת, שנזכה שתשעה באב יהיה חג אפילו יותר גדול מחג הפסח. אמן, שכבר נצא מכל המצרים, מכל ההגבלות. חג הפסח יצאנו רק ממצרים. נכון. ואנחנו עוד נמצאים בגלות. תשעה באב, כשיהיה חג, אז זהו, יהיה חג יותר גדול אפילו מכל החגים. אמן, תכף מיד ממש נצא בעזר השם לקבל פני המלך המשיח, שאנחנו כבר כל כך מצפים להתגלות המלך המשיח, ולזכות ולראות את כל זה בעיני בשר, בעזר השם יזבח, באופן הנראה והנגלה. ואחד יגיד לשני, הפרילכן תשעה באב. אמן, הפרילכן תשעה באב, אברהם פריד לעיבוד של? רולי אזרחי. עוד מוזיקאי מפיק מוכשר מאוד בארצות הברית, שנטל כאן חלק באלבום הזה, ולא פעם ראשונה.
נכון. אנחנו פגשנו אותו ברצוננו. נכון. אז הוא כתב את העיבוד המוזיקלי המצוין. אברהם פריד, הפרלכן תשבו. Bei Nacht hat man doch gesagt, die Kines hat man es in Schemes behaupten. Wir schon noch Hambo wie es Ras Hashem, dem tun ist man nicht auf den Haupten. Anstatt zu lernen, Kamze über Kamze, wird man lernen, will sie die Bediche. Anstatt zu lernen, Hilches Avelis, wird man lernen, Hilches Ilem Schiche. Es wird sein, aber es hat mich, und wir meinen, wie am Bein, und auch schänder wie der Stern und der Zweite. Was wird mir das schon mal Marokki, wenn den ganzen nach fertiger Agreiter. Es wird mir nicht sein, Kitzuris, Judai Baruche, jetzt im Bulles wird schon sein Assof. Einer dem Zweiten wird sich finchen, auf Freiliche Tisha B'Yah. So, hallo bis zum Meicho, wird sein Megillah Seicho, ins wird ein am Chaye. Shabbos Chazon wird Eule sein, sie macht dir denn nur wie Yeshaye. Chazon Yeshayahu wird singen, mit das Simchas Teure die Getnie. Und im Gidalti, der Roimamdi, kommt sie schon gebracht, die Yeshie. Mashiach, der Pravelassi, das Joimiledes, in Weben singen Mazel Tov. In einer der Zweiten wird sich wünschen nach freilichen Tisha B'Yah. Es werden wir Kiem werden, alle Beruches, jetzt wird sein Chef Allurov. In einer der Zweiten wird sich wünschen nach freilichen Tisha B'Yah. Zefried hat man gehen in Mikve, gehen sie, mein Mund ist bei Karbunes. Die Schachris wird man unten, alle sind Fillen, trinken alle Chaim in dem Tones. Moshe Rabbeini wird da ruhig auf der Bühne, darschen in Farin Chidische Teure. Ahaden Akoyen wird in die Aboide und sind in der Heiligen Meneure. Der nur wird man gehen zu Schiri mit Wildpilim in die verschiedene Yeshivas. In Hillel, Shammai, Rambam in Reigen, Fassachoyse nie in Yeshivas. Mashiach, der Pravenasi, das Jomiledes, die Leben singen Mazel Tov. In einer dem Zweiten wird sich wünschen nach Freilichen Tisha B'Yah. Stellen wir Kiem werden, alle Beruches, jetzt wird sein Chef Allurov. In einer der Zweiten wird sich wünschen, jeder a freiliche Tisha B'Yah. La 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 la, la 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 la, la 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 la, שמע, אנחנו, קשה יותר למאזינים הכל גם באולפן, פשוט יצאנו בריקוד, זה, אתה לא, זה מרים אותך מהכיסא, אין מצב, אין אפשרות ככה להיוותר אדישים למשמע ניגון ריקוד שכזה, כשאנחנו שומעים אותו ומתבוננים בתוכן והלחן. אגב, את הפתיח הזה כתב רולי? כן, זה שלו. מתאים. ככה, נכון. זה מוסיף נופך מיוחד ליצירה הזו. בהחלט אני קורא לזה יצירה כי זה בנוי לתלפיות. נכון. גם השיר
מאוד צוחף. מאוד מאוד מאוד. די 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 ממש. די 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 דם טיירי די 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 דם. שיר חסידי כזה. מאוד מאוד, זה הפצת ישתה, משהו קדום של פעם. אלמלא הייתי יודע שכתב אותו מחבר בין זמננו, הייתי בטוח שזה נכתב ככה נוחינדרהיים, אני יודע, לפני 70, 80, 100 שנים. כל כך אותנטי. יש שמחה, עוצמה. נכון, עוצמה ושמחה אמיתית, כי זו שמחת הגאולה. זו שמחה של שלמות. נכון, השיר אומר את מה שיקרה. בעזרת השם, עוד בשנה הזו, כבר עוד שנה טוב שנה עם גימל, שכבר תיך לשנה וקילוסור, ועוד בשנה הזאת תוכל שנה וקילוסור. אמן, אמן. בעזרת השם יסבורך. יוסי, יש לך ראשי תיבות על תשע"ד? אני עוד מחפש. לא, אין לי. ממש? שמעתי משהו, תהי שנס אוי זה דלים. אוי זה דלים. אבל זה לא, אנחנו כבר לא דלים. אם אנחנו דלים בתשע"ד, אז זה לא טוב. כן, כן, כן. בתשע"ד אנחנו כבר צריכים להיכנס מתוך עושר גדול. תזוי. אני חשבתי, תשע"ד, תהי שנת עוד דיסקים. ואיזה השם יסבורך. זה איחול, אני חושב אבל זה אישי. כן. זה אישי, בעזרת השם. בעזרת השם. למרות, אנחנו בעזרת השם, כשכבר נזכה לשמוע את השירה האמיתית, אז מה? עוד יהיו דיסקים או לא? אני לא יודע, כי אנחנו כבר... למה לא? כן? למה לא? זו משיח כמת. כן, הוא יתיר את הספק הזה גם כן. כי תכן שהשיר הסלבים בבית המקדש יהיה כל כך דולורים, שכל מה זה הרי ברור שכל מה שאנחנו עכשיו שרים בגולס זה כאין וכאפס לשירה הזו שנשמע בבית המקדש. נכון. אנחנו בכלל לא יכולים לדמיין מה שהיה. אבל יכול להיות שגם המלחינים שלנו, גם הם יתעלו. נגיע לדרגות אחרות לגמרי. כל העולם יתעלה. וואו. אצלך טומאה אברי מן הארץ, לא יהיה עוד טומאה וקליפה. אמס. אז הכל יהיה ברמה אחרת לגמרי. נכון. אז אולי כמה שירים שלנו. ואיזה השם יסבורך. אם עוד יהיה לנו זמן לזה, כי כשעבור משיח אנחנו כנראה רק... יהיה קול ברמה. כן, בעזרת השם נזכה לישא נגל השם. זה באמת, אנחנו ללא מצורים, זה יהיה משהו ש... אם אנחנו כבר נוגעים בזה, ואני חייב ברשותך להעלות את הנקודה הזו. אנשים לעתים כשמדברים איתם על עניינים של גאולה ומשיח, ואני הרי לא חסיד לובביץ', אבל מה שכל כך חיבר אותי, איזושהי שיחה, אני כבחור הייתי מאזין הרבה לשיחות של הלובביץ' רבי, בטלפון, בקלטות, שיחה שהרבי תיאר איך שאנחנו לא מרגישים את החוסר. יהודי מתפלל לירושלים ירחו, צמח דוד, ואחר כך הולך לבורסה, וזה מה שיעסיק אותו, או כל דבר אחר. אנחנו לא מבינים שכל המציאות שלנו היא מציאות של גלות. אנחנו כבר כל כך הרבה זמן בתוך זה, שאנחנו יודעים עד כמה זה האידיאלית שלנו. אתה נוגע פה בנקודה שאני כבר מדבר על זה הרבה שנים, ולאחרונה אני מנסה תוך השירים, על ידי השירים, להעביר את המסר הזה, שלא די להתפלל מה שכתוב בסידור. השאלה, אחרי שאתה סוגר את הסידור, אתה הולך ברחוב, מפריע לך שמשיח לא הגיע. אתה מבקש על משיח במילים שלך, לא מה שכתוב בסידור. למשל, יש ימים שעושים ימי תפילה. נכון. ימי תענית, ימי תפילה. נכון. ואני אומר לעצמי, זה טוב, זה חשוב ביותר. אבל באים, אומרים לנו, כן. אז מחלקים דפים עם כמה פרקי תהילים, אז אומרים פרקי תהילים. זה לא חוכמה. השאלה, שלא אומרים לך מה לומר, אתה אומר, אתה רוצה משיח. ובשביל זה צריך מוזיך עליהם. אתה זה, מה חוכמה לומר מילים, מה שאומרים לך להגיד? זה לא חוכמה, זה כמו ילד שאומר, תגיד אחריי, ברוך אתה השם. וזה ממש ככה, כי הרי זו התביעה והזעקה האמיתית עד מוסר, אנחנו רואים, קודם כל, לאוק משכינתה מאפרי, הרי צער השכין, גולס השכין, הרי זה הדבר העצום ביותר שאנחנו לא מבינים את החסר הזה. בדיוק ככה. ואנחנו הרי רואים את אני מרגיש שלא הולכים לישון ומצליחים לישון. מצליחים לישון בלילה. לא מפריע שעבר עוד יום, ואנחנו עוד נמצאים בגלות. וקורא דברים איומים שלא היו מעולם. שהשם ישמור, ומגיד הקרחץ, ומורגן דפרי, גט מבייטר. פרישטי, גט מבייטר. מצד שני, מה יעשה הבן? אנחנו
אנחנו בגלות, ואנחנו אנחנו מבקשים על דברים אפילו שאנחנו מאמינים ושומעים מה יהיה, מה יקרה, אבל בעצם אנחנו לא יודעים. לא חווינו אותם אף פעם. נכון, אנחנו לא יודעים מה זה. הוא לא ראה שמש, הוא לא ראה אור, הוא לא יודע איך זה נראה. אבל אנחנו יודעים, כתוב בתורה, שמשיח חייב לבוא, ואז יהיה אור ולא יהיה חושך, אז רוח אטום עברה מן הארץ, יהיה רק קדושה ונשב ונלמוד ונעבוד את השם בשמחה, בלי הפרעה. אבל האמת, אנחנו לא יודעים מה זה. אז מצד שני, לצעוק ולדרוש על דבר שלא כל כך ברור לנו. נכון. אז גם יש כאלה שמפחדים. כן. מפחדים, לא יודעים מה יהיה העתיד, לא יודעים. אני גם שומע את זה מאנשים, לא מעט יהודים, אני אומר, אנחנו מתביישים מהמשיח כשהוא יבוא, אנחנו מפחדים מזה. זה לא יהיה פשוט. אבל זה האמונה. נכון. לדעתי, זה האמונה. להאמין שמשיח טוב לנו, ואין מה לפחד. זאת האמונה, על זה צריכים להאמין. שהוא יבוא, מה, צריכים להאמין שהוא יבוא? בטח הוא יבוא. זה לא צריכים אמונה. אמונה שכשהוא יבוא, יהיה טוב, יותר טוב לנו. אז אין מה לפחד, זה האמונה. החכמים אומרים לנו, משיח יבוא, יהיה יותר טוב, יהיה עולם קדוש לחלוטין. נכון. אז זה צריכים להאמין. נכון. אז אני מנסה דרך השירים, כל הזדמנות שיש, לשבת ולחשוב שנייה, מה שקורה בעולם, החושך וההסתר פנים, ואיך אפשר לא לצעוק? להבדיל, יוסי. רואים, לא רחוק מפה, בשכנים שלנו, יוצאים לרחובות והופכים, מצליחים לשנות דברים. יוצאים לרחובות, צועקים. אני אומר שצריכים בדרך התורה, בדרך השלום, לצאת לרחובות. ולומר, מתחת השמיים, ריבונו של עולם, אנחנו לא מסתדרים עם המצב. לא, חד משמעית. די. אבל לא יוצאים לרחובות, וממשיכים, ברוך השם, לחיות וללמוד, ומקיימים מצוות. תשמע, היום יש תורה וגמילות חסדים, מה חסר? אבל זה סגולוס. מרגישים, וזה חד משמעית, כי הדברים האלה מתעצמים, אני לפחות אישית, ואני חושב שכולנו חשים שזה לא מה שהיה לפני 20, 30, 40 שנה, הדברים מצפים איתנו לזעקה הזאת. כך זה נראה, כך הרבי אמר, וכך הדברים הם גם בשטח, הלוך אל המעשה. אתה יודע, יוסי, מעניין, יש כאלה, אני זוכר טוב, שהתחלנו לשיר בחב"ד, We want Mashiach now. מה רע עם זה? אבא שבשמיים, אנחנו רוצים משיח, אבל עכשיו, לא מחר. נכון. והיו אלו שאמרו, מה? חוצפה. אסור לתבוע, אסור להכחיש את הקץ. אסור להגיד לאבא שבשמיים, now, עכשיו. הוא ישלח אותו כשהוא ירצה. אבל זה הבורא מספיק גדול שאפשר להגיד לו עכשיו. זה בסדר גמור. ומעניין ששמעתי וורט יוסי, אתה תנא מזה. שמעתי משליח חב"די, איפה זה היה? בצרפת, אני לא זוכר. הוא אומר ככה, למה יאמרו הגויים? אז הוא הסביר את זה ככה. השאלה למה, לשאול למה, יאמרו הגויים. זה נשאל לגויים. הם שואלים שאלות. מה אומר עם יהודי? אשרי העם שככה לו. יהודי אומר, ככה. זה רצון הבורא? ככה, אני מקבל את זה. וואו. אני לא שואל שאלות. זה good word, אבל אמרתי לו, הרי כן כתוב בתורה, משה רבינו שאל למה? למה הריות למה זה? דוד המלך בתהילים כמעט כל פרק. למה ולמה ועד מתי. אז הוא אמר לי כן. כשמדובר על דברים אישיים, יהודי לא שואל שאלות. הוא מקבל את הכל ככה. אשרי עם ככה לא. מה שקרה לו, הוא מקבל ככה. זה רצון השם. אבל אם אתה רואה שהעם סובל, שהחבר שלך סובל, אתה חייב לשאול למה. אסור לך לשבת בשקט. אז אני מסכים איתך, אני חושב שהיום כבר כל הקהל התורני מסכימים שצריכים להתחיל לדרוש, לתבוע את לתבוע? כן, לתבוע, פשוט לתבוע. כן, לתבוע ולדרוש, בלי להתבייש.
ואל תפחדו מהבורא, הוא יסתדר איתנו, כן, הוא יסתדר, אין מה כל לפחד כך הרבה שנים מסתדר איתנו, אז הוא גם עכשיו, וההפך, אם והוא מחכה לזה, הוא מחכה לזה, ריבונו שלום, הוא מחכה לזה, הוא מחכה לצעקה. ודאי כך. מה, מורן החופץ חיים הרי בעצמו, אנחנו יודעים כמה שהוא חיכה למשיח כל הזמן, וציפה וייחל, ועסק בעניינים של בהלכות בייס הבחירי, בתור כהן שהוא התכונן לעניינים האלה, ואמר לכהנים, הרי הוא אמר, הנה, יבוא משיח עכשיו, בייס המקדוש, ואיך נעשה את העבודה? כך שהדברים הם לא, זה לא איזושהי נחלה של איזושהי חסידות, של איזושהי ציבור, זה נחלת העם כולו, הרצון, השאיפה של כל יהודי באשר הוא שם. נכון. זה הנקודה היהודית שזועקת ממעמקי הלב, עד מוסאי, זה לא משהו אני חושב שזה נגד הטבע, לראות דברים מה שקורה בעולם, ולהישאר כזה, אוקיי, ככה, כן, אי אפשר, אסור לומר ככה על דברים שקורה לעם בכללות. נכון. זה פשוט, זה נגד התורה. אם אתה רואה שעוד יהודי סובל, אתה חייב לומר לבנו של עולם, תן לו מה שהוא צריך, למה הוא סובל, למה מגיע לו? נכון. צריכים לשאול, צריכים לדרוש, ועל זה הוא מחכה. על זה הוא מחכה. נכון, ובעזרת השם, כשאנחנו נתעצם בתביעה, בבקשה, בשאלה, בזעקה, אין ספק, ומי כמו הרבה שכבר, כשהלך לחיידר, כפי שהוא בעצמו כתב, הוא כבר צייר לעצמו את העניינים האלה. נכון, ואם אני לא טועה, הרבי פעם דיבר, לא זוכר אם זה הרד"ק, מי כותב את זה? למה נחרב בית המקדש? למה לא נבנה בית המקדש? הם לא תבעו הם לא ביקשו. אולי זה היה לפני, אני לא זוכר בדיוק. אבל יש כזה, זה הרד"ק. שלא הייתה בקשה? כן, שלא תבענו שיבנה בית המקדש. היה לפני, בית השני לפני. לא זוכר, משהו כזה. יש כזה מפורש שאומר שבגלל שלא ביקשו, אז הם לא קיבלו מה... וואו. זה לא היה חסר. נכון, אותו זה לא חסר. לא חסר. בדיוק, אז צריכים לדרוש ולצעוק. אני חושב שזה הזמן. זה הזמן. כל יום שעובר, לא עלינו ומשיח לא בא, זה קטסטרופה. פשוט קטסטרופה. אמת, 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 אמת. ולכן אגב יהיה הרבה עבודה שם. לכהנים יהיה הרבה... אנחנו מוכנים מזמן. איזה השם יסבורך. וכמה אפשר לחכות? צופל גווארט. צופל גווארט. ממש כך. ואם משיח, אז הרי היצרור ודאי, יהיה לזה סוף. אותו מלך זאת תחיל. אתה עושה איזה מסכת כזה שלמה. כן, כי זה, הרי כך יקרה הדברים. אז בואו באמת נדבר על יצירה מופלאה, שאני שמעתי אותה, ולמלא שמעתי מה שנקרא ממך, שאתה זכית לכתוב אותה, אז הייתי מאמין אני יודע, איזה ברמנגן לפני 100 שנה, 150 שנה, ישב וכתב את הניגון הזה, את הניגון, את המילים. אז בוא קצת באמת ככה תרחיב על השיר, על מה שיש בו, מאיפה הגעת אליו. כן, יש שיר בדיסק שנקרא טאטן זקינד, מיין טאטן זקינד. כלומר, בן של אבא. בן של אבא. אני מדבר על היצר הרע. כתבתי לו שיר. כן. כן, זה שיר ליצר הרע. הקדשה אישית. אתה זה. ואני אומר לו, יצר, תשמע, אתה מומחה, אין כמוך. אתה מומחה ממש, אתה מצליח לתפוס אפילו חכמים, ולעשות להם כזה... לסובב אותם לגמרי, להרבב להם את המוח. לפדרן להם קופן, שכל. אתה גם מצליח לתפוס אותי ברשת שלך, עם טייבס ועם ניסיונות ועם רכילס, מחשוב וזורס. אבל הפזמון הוא, יצר, אני לא שלך. יש אבא בשמיים, ואני שלו. זה הפזמון. שמה גם כשנופלים וגם בשעס החטא. אותה זו, גם בשעס החטא וגם כשנופלים. תדע לך שאני לא שלך, אני של האבא בשמיים. וכשגמרתי לגמור את השיר, אני מרגיש פה שמהפזמון, אני כמעט בטוח שיהיה הרהורי תשובה להרבה מאזינים שישמעו את השיר, בגלל שזה תוך כמה שורות מבטא
מה זה יהודי? העצם של יהודי. העצם, הפינטלויד. מה זה העצם שלו? הוא יכול אפילו ליפול בתוך הקליפס, הוא יכול להיות בשפל המדרגה. אבל בעצם, נבשנו זה הקינד. הוא ילד של הבורא, לא יעזור כלום. לא יעזור כלום. אז אני מרגיש שיש פה נקודה שהגיעה לתוך הפינטלויד של השומעים, ויחזק אותם, שהם יבינו מי הם. נבשנו זה הקינד. לא יעזור לך כלום. תעשה מה שבא לך, אבל אתה נשאר ילד של הבורא. ממש כך. ויצרור כבר מתחילה שנברא העולם, בחצי סדס והלאה, אבל אנחנו יודעים שאנחנו אף פעם לא היינו שלו, אף פעם לא היינו שם. אנחנו פונים אליו ואומרים לו חד משמעית, לפני הסוף, לפני שהקדוש ברוך הוא יבוא ויקח את הסכין וישחוט את היצרור בגאולה השלמה, יש פה הכרזה כלפי שמיא, הכרזה כל כך שאותי רגשה עד דמעות. וזה כאילו יש גוונדן, אנחנו אף פעם, זה לימוד עצום על עם ישראל בכל השנות גלות האלה. בדיוק. אנחנו תמיד, גם אם התרחקנו קצת בצוק העיתים ובאלפי שנות גלות ותלאות וצער וסבל וייסורים שאף אחד לא יכול להבין אותם, אז אנחנו תמיד, זה ממור דיינה, מכן את היצירה הנפלאה הזו, אני בהתרגשות רבה שמח להציג לפניכם המאזינים, מפת סכין, אברהם פריד, מתוך המחיה, הלו נשמע. Der Klasse. Du kennst Vater in dem Kopf und dem Seichel, auf viele bin aber das. Wenn auf dir Tacke Melech, ist aber ein Narr, ein alter Xil, lo mit dir suchen, Jetzerl, dem Memes, was ich fiel. Ich bin nicht deine, nein. Ich will in deine Drachim, ich will nicht gehen. Ja, will, wenn ich fall und neu beschossen sind, bin ich allemal mein Tatensakin. Ich bin seiner und nicht deine. Ein Beschäfer im Himmel ist da. Ich bin seiner, jo. Du jetzt Horre, wo ich geh, wo ich steh, hab ich von dir